Shalom. Today on Ask an Israeli, we are going to go and ask both Israeli Arabs and Israeli Jews, how does the conflict between Israeli Jews and Israeli Arabs affect them on their daily life? We're also going to ask them if they feel like there is hope that this conflict is going to be solved. And the final question is whether they will attend a sulcha process that will join together hundreds of thousands of people from Israel to come together into this reconciliation process that will bring everybody together. And if they say that they will have to declare it. So join us. We're going to be today in Haifa and in Faradis. Yalla. איך הסכסוך בין יהודים לערבים בישראל משפיע עלייך באופן אישי? יש לי חוסר נוחות לחיות פה. כבת להורים מבודפשט, של עולם אחר מלפני 60 שנה, אני לא מרגישה נינוחות בהיותי פה. זה המצב שלי. אוקיי. למה? אתמול למשל חזרתי מעבודה בחמש אחרי צהריים ושמעתי קולות מהמסגד שמאוד לא נעימים לי. אני לא רגילה לזה. אני לא אוהבת את הטון. אבל זה בראש שלך, כאילו. לא, זה היה קולות מהמסגד. כן, אבל זה קולות מהמסגד, אז מה? לא רוצה. אני רוצה מוצר. יכלו להיות באותה מידה קולות ממחנה פליטים. אני רוצה שירים של יורם גאון. לא רוצה מסגד. לא רוצה ערבית. אללה אכבר, אללה אכבר. לא, לא נעים. לא נעים. אוקיי. חואן, מה איתך? איך זה משפיע עליך ביום-יום, הסכסוך? האמת שביום-יום הוא לא משפיע עליי, אני שם פס עליהם באמת בגדול. ביום שהם יתקרבו אליי, הם יתקלו בי. רגע, זה משפיע. הילדים שלנו, הנכדים, נוסעים באוטובוס כל יום מהדר, מחיפה, לכרמל צרפתי. הבן הקטן שלו, בן 12, מתלונן שהאוטובוסים מלאים בערבים, שעושים בלגן, צעקות, צבחות, והוא ממש לא נוח. זה חוזר לתרבות של כל דעלים גבר, תרבות כוחנית, תרבות של הגבר שולט, תרבות של מי שיש לו יותר כוח, הוא משליט את הרצון שלו. איך זה משפיע עליי ביום יום? עצם העובדה שאנחנו כרגע עוסקים בזה, עצם העובדה שהשאלה נשאלת, כבר מלמדת שאנחנו עוסקים בזה. זה גורם לי לפעמים אפילו ליריבויות עם חברים שחושבים אחרת ממני. בגדול, זה לא משפיע עליי, מכיוון ועברתי את גיל צבא. לו הייתי היום חייל סדיר, יכולתי למות. בני שעומד להתגייס בעוד שנה, עלול להיות בשר תותחים. הוא יהיה, מכיוון ואני עשיתי את זה לפניו, ועושים את זה היום אחרים למעני. ההשפעה הכי גדולה היא תסכול, פשוט מאוד תסכול, על כך שאנחנו צריכים לחוות את היום-יום הזה. הייתי רוצה לחיות במדינה שקטה, במדינה שאני אהיה רגוע לגבי העתיד של הילדים שלי, במדינה שהייתי יכול להשקיע יותר מהתקציב שלה, שאני משלם אותו, לחינוך ולבריאות ולפיתוח, ופחות לצבא וכלי נשק. אבל מה לעשות שאנחנו לא חולמים, אנחנו אנשים מעשיים, היהודים, הציונים, הפטריוטים, באנו להקים מדינה וליצור בית כדי שלא יוכלו לעשות בדיוק את מה שהערבים רוצים לעשות לנו, לאיים עלינו בהכחדה. ואני רוצה להגיד כאן לעולם כולו, אנחנו באים מאהבה, אנחנו באים עם רצון לשלום עם כולם, אנחנו אוהבים את החיים, לא את המוות, ואנחנו נהיה כאן, היינו כאן, נהיה כאן, אחרי כל מי שרוצה להרע לנו, כי אנחנו טובים, אבל כשצריך, אנחנו תמיד נדע לעמוד ולהגן על עצמנו, וכל ערבי שיאיים על השלום של הילדים שלי או של השכנים שלי, יקבל ממני כדור בראש או אגרוף בראש. לא פחות. אימא, אימא לה, אימא, אימא לה. האמת צריכה להאמר. אימא. לכן אנחנו כאן יושבים ושותים בכיף, כי מישהו שומר עלינו כרגע. מי? חיילים, בני 18. נכון. אחת מהם נהרגה שלשום. דוריס, האם את מרגישה שיש תקווה שהסכסוך הזה כן ייפטר? לא. כן. את פסימית לחלוטין? לחלוטין. הוא ייפטר.
הוא ייפטר, אתה אומר? כן. יש תקווה? עד לפני שנתיים, בוא נאמר כך, עד שדאש צצו, לי לא הייתה תקווה. התקווה שלי היום היא דאש, כי דאש מלמד את העולם למה אנחנו עומדים לעשות את מה שנעשה בעוד שנתיים, וזה להקיא אותם החוצה, לירות בהם עם טנקים, להוציא אותם מכאן, וסוף סוף לתקן את הטעות של 48. עכשיו, מה לגבי סולחה? אם היית שומעת שיש עכשיו תהליך של סולחה שבו יהודים וערבים מתכנסים ביחד, בדרך אחת ולתמיד לפתור את הסכסוך. אני הראשונה, ראשונה. שאלה. היית אומרת, את מוכנה להגיד למצלמה, גם אני מוכנה לסולחה? כן. תגידי, גם אני מוכנה לסולחה. אני מוכנה לכל דבר שיעשה קצת שלום פה. אוקיי. בטח, סולחה, סולחה מה? סולחה ממי? גם, זהו, זאת השאלה. הם ממני, אני מהם. גם וגם. גם לסולחה. מוכנה לכל פתרון. עם הערבים. עם אני, עם אבו מאזן, עם אסד, עם סיסי, עם מי אנחנו עושים סולחה? עם העם, עם העם, בין האנשים. אז על זה יש לי להגיד משהו מאוד חשוב על זה. בבקשה. גדלתי בחיפה, עיר מעורבת, גדלתי בבת גלים, שלידה יש כפר דייגים ערבי בשם שקמונה. גדלתי עם ערבים, יש אחד או שניים שאני מכבד, אפילו חבר או שניים יש לי, איתם אני חבר עד המוות. אם אני צריך להגן עליהם בגוף שלי, אני אגן עליהם. מפני יהודים ומפני ערבים. אבל שלום לא יהיה כאן עד שהערבים לא יעשו שלום בינם לבין עצמם. וזה תלוי בהם, לא בנו. לא, מה הם אמירים את זה פה? אוקיי, ואם היה תהליך שסולחה, שיהודים וערבים נפגשים כדי לשבת ולגשר את הסכסוך, לשמוע על הכאב של האחר, להשמיע את הכאב שלך, ויחד למצוא פה איזשהו עתיד משותף. היית מוכן להשתתף? לא. למען העתיד של הילדים שלי, אני מוכן לעשות שלום עם השטן. במידה והוא יראה נכונות אמיתית לעשות שלום. אוקיי. אין, לא נולדתי שונא, לא נולדתי כועס, לא נולדתי מלא. נולדתי כמו כולנו, ספוג. מה שהספיגו אותי, השכנים שלנו, זה שנאה. כך שאין לי אמון בהם. אתה יכול להבין שגם בצד השני, יש להם גם שנאה. לבדן. כאילו, שבא ממשהו. נכון. משטיפת מוח. לא, לא רק זה. לא. רגע, אתה חיפאי. היו אנשים פה לפני, שגירשו אותם. מחיפה. מחיפה לא גירשו אף אחד, נתחיל בזה. כן, בסדר, לא פיזי. לא גירשו מישראל אף אחד, ברחו. אוקיי, ברחו. כתוצאה מזה שהבטיחו להם המנהיגים שלהם. בסדר, אבל לא נתנו להם לחזור. אז זה סוג של. אני מוכנה לדבר. אז אתם יכולים להבין את הקש שלהם? כן, כן. לא, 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 לא. רגע, אחד. לא, אני לא יכול להבין את הכעס. בוא ניתן לה רגע להשאיר. רגע, את כן. אני מבינה את התסכול של הערבים מאוד. להיות במקום נכבש עם חיילים ששומרים עליהם, זה מתסכל. שאלה. זה, רגע, זה מזכיר לי. איפה שומרים החיילים על ערבים? רגע, אחד. במחסומים. במקומות שערבים יוצאים להרוג מהם. במחסומים. זה תסכול של הצעירים של ה... באום אל-פחם יש מחסומים? רגע. יצא משם רוצח. בינתיים אנחנו, מה שנקרא, עם כובש. ואנחנו חושבים, אין מה לעשות. ואת זה הייתי מאוד רוצה שיגמר. רגע, שאלה. אוקיי, עכשיו. איפה? לא שאלות, דעתך, נו. אני חולק על הכיבוש, אנחנו כבר לא כובשים. גם ביהודה ושומרון, גם ב... את עזה עזבנו וקיבלנו... אני לא אנקוט במילים לא יפות, אבל קיבלנו שם. המון המון בעיות כתוצאה מכך. לא קיבלנו שלום. קיבלנו חממה לטרור. באותן חממות שבהן יהודים גידלו עגבניות שרי. בשטחים, ביהודה ושומרון, המנהיג שנבחר על ידי הפלסטינים לא מקובל על ידם, אבו מאזן. הפלסטינים עצמם מחולקים לכתות וכתות וכתות. לגדודי וגדודי וגדודי, לכל אחד שמת מישהו מקים גדודים. וזו בעיה, כי אין עם מי לדבר בעצם. עכשיו, יש שם הסתה, אי אפשר להתעלם מזה. אני את הילדים שלי מחנך, באמת, עם כל הימניות שאולי נובעת ממני, הילדים שלי, שני בנים, מחונכים לג'נטלמניות, כיבוד אם, כיבוד אישה, כיבוד אדם, באשר הוא אדם, כל עוד הוא לא בא להרע לך. להזיק לך. אבל רגע, בואו נחזור לשאלה ששאלתי.
אתה יכול להבין ממישהו שמ-48 שמרגיש שגרשו אותו, לא, אתה צודק. למה הוא מרגיש? הוא מרגיש שגירשו אותו. הם התנפלו עלינו, אז אנחנו... אבל עדיין, הוא מרגיש ככה. הוא מרגיש. לא, לא, אבל אוקיי, מותר לי. מותר לי. אוקיי, אתה יכול להבין. אבל אם עזה למשל... לא, לא, אנחנו מדברים על 48. פילוסופית עכשיו. כן. אני אענה לך בדיוק. לו הייתי פלסטיני, כמו שאהוד ברק אמר, לו הייתי פלסטיני, יכול להיות שהייתי מחבל. אני מבין אותה. אבל הבעיות שלהם לא מעניינות אותי. הכי פשוט. הם לא מעניינים אותי. שידאגו לעצמם, הגיע הזמן. זה עם ש-60 שנה אונר"א דואגים לו, והאום תורם לו, ו-800 מדינות תורמות לו מיליארדים, וכל מה שיודע לעשות זה פצצות ופיגועים. אין שם בית ספר אחד שהוציא זוכה פרס נובל, אין שם מכללה אחת שהוציאה עורך דין טוב שיגן על המחבלים שהוא שולח, אין שם נשיא אחד שהצליח להפיק בי תקווה לעתיד ולו במיליגרם. לכן, אני מבין אותם, אבל אין לי שום אמפתיה ושום סימפתיה אליהם מכיוון ועניי עירי קודמים. אתמול נהרגה בחורה בת 18, שכל החטא שלה היה שהיא עמדה כדי לעצור רוצח מלהשיג את המטרה שלו. היא לא הייתה שם כדי להרוג ערבים. היא לא חיפשה לירות בערבים. היא עמדה שם כשומרת. הגיעו שלוש צעירים ל-16, לבושים בנייק. כלומר, כסף לא חסר להם. מי שקונה נייק לא חסר לאוכל בבית. אני לילדים שלי לא קונה נייק. אני אב חד-הורי. לילדים שלי אין נייק, לא היה להם מעולם. אז אם ילד בן 16, פלסטיני, בא להרוג אותי, מה הטענה שלו? על מה? אני שואל על מה? על חוסר האונים שלו. לך אין את התשובה, את לא פלסטינית. כשהם ידעו להגיד לי למה הם רוצים להרוג אותי, אני אדע מה לענות להם. היום הם טוענים שהם... אני כבשתי אותם. אני אומר כזה דבר, מה שהיה היה. החזרנו את עזה, קיבלנו טרור. ביהודה ושומרון היום ישראל לא שולטת. ישראל מתגוננת. ברמאללה אין שוטרים ישראלים. בג'נין אין שוטרים ישראלים ולא חיילים, רק בחוץ, כי מתוך רמאללה ומתוך ג'נין יוצאים ילדים עם סכיני מטבח כדי להרוג נשים בהיריון. כל עם שיקבל את זה, מבחינתי הוא עם שאין לו זכות קיום. עם שלא יודע להסתמך על ההיסטוריה שלו, לא יהיה לו עתיד. ההיסטוריה שלי התחילה ברצח, בטבח תרפת בחברון לפני שקמה מדינה יהודית. כפרה שלי. נטבחו 48 איש עם חרבות. כשהצמידו נשים בהיריון לקיר ופתחו להם את הבטן, לקחו את העובר ורוצצו את הראש שלו בקיר. עם אנשים כאלה לי אין שום מגע, לא אמון, לא עתיד ולא תקווה. ומה שאתה עושה עכשיו מאוד מכובד בעיניי, אני אותך אוהב, אבל אתה אדם הזוי. אם אתה מחפש הסכמה ושלום, אם עדיין לא הבנת ש... אני אשאל לך שאלה אחרת. אתה מוכן בתור ניסוי להיכנס לכלוב הריות לחמישה ימים? לקחת את הריסקה. אפשר משהו יותר ריאלי? לא, אני אגיד, לא, זה מאוד ריאלי, אני אספר לך למה. זה מאוד ריאלי, כי ברוסיה, בגן חיות הכניסו לפני 4 חודשים לטיגריס הסיבירי עז. כן, כאוכל. הוא לא הרג אותה. הוא נהיה חבר שלה. 4 חודשים הם חיו אחד ליד השני, גר נמר עם כבש. אתמול הטיגריס הרג את העז, כי בא לו. אתה מוכן להיכנס לחיות עם אריה לחמישה ימים? לא. שאלה, תענה לי כן או לא? לא, ברור. אני לא מוכן לחיות עם פלסטינים יום אחד. הם יותר גרועים מהאריות כי יש להם שכל לחנך לרצח. האריה הורג כשהוא רוצה לאכול, או כשאתה מציק לו. אני לא מציק להם ולא מחנך את הילדים שלי להרוג אותם. אני כן מחנך את הילדים שלי שכשרק אחד מהם מתקרב, הרבה לפני שהוא בא, הוא יהרוג אותו והוא יעשה את זה. ובגלל זה אנחנו נהיה פה הרבה אחרי. שוב, חזרנו לדיסוננס הזה. טוב, יאללה, די. אני מוכן לסולחה, ושלום, ותקווה, ואושר לכולנו, ערבים יהודים מישראל. לא רוצים סכסוכים, לא רוצים בעיות, לא רוצים כלום. חיים טובים, חיים יפים. איך הסכסוך בין יהודים לערבים משפיע עליך באופן אישי? עליי באופן אישי זה לא ממש משפיע. אתה יודע, פרט למה שרואים בתקשורת, וחווים רגשות וזה, אבל בחיי היום-יום ממש לא. אתה לא מרגיש את זה בכלל בחיים? ממש לא.
ואתה רואה שיש תקווה שהסכסוך הזה ייפטר? לא. לא? לא ב-20 שנה הקרובות, לא נגיד ככה. לא נראה לי שבדור הנוכחי. וואלה. אני לא ימני ולא שמאלני בדעות שלי, איפשהו מרכז, אבל לא נראה לי שבדור הקודם לא מהצד שלנו ולא מהצד שלהם בשל. אוקיי. ואם היית שומע שמתארגנת סולחה המונית, מיליון אנשים יוצאים לרחובות, רוצים לעשות סולחה בין יהודים לערבים, היית משתתף גם? כנראה שכן. אוקיי, זהו, זהו. שהוא יגיד. אז תגיד, אני הייתי מוכן, אני מוכן לסולחה. אני מוכן לסולחה. גדול. כן, אחלה. אז השאלה הראשונה היא, איך הסכסוך בין יהודים לערבים בישראל? לא, לא, גם זה צריך להיות ברמה הקלילה, כאילו, אל תה עכשיו להיכנס לי פה ל-67. אתה בא לי פה עם שאלות ש... זה השאלה הראשונה, איך הסכסוך? בסדר, אבל תשמע איך זה, מה השאלה? איך הסכסוך... אוקיי, אז איזה פלאפל הכי טוב בזה? איך הסכסוך בין יהודים לערבים בישראל משפיע עליך באופן אישי? כללית וספציפית באותו זמן. איך הסכסוך? כשהדוגמה הכי טובה, זוג חברים, דרוזים, יהודים, לא באמת מדברים על זה, לא באמת אכפת. חברים הכי טובים, חבר הכי טוב שלי. ככה זה משפיע עליהם, קיצור. איפה הכרתם? עכשיו הוא גלה לי שאני החבר הכי טוב שלו. יפה. כשבאתם. כן. איפה הכרתם? בעבודה לפני כמה שנים. מאז חברים הכי טובים. מורה דרך, אדריכל. מעבירים את שישי בצהריים. יש איזה משהו, אבל שותף לשנינו. אהבת האדם ואהבת הארץ הזאת. אבל אני לא חושב שהסכסוך נכנס לנו ליום-יום. יש סכסוך, מודעים אליו. אבל אני חושב שחיפה זו הדוגמה הכי טובה באמת שאתה רואה שזה לא משפיע על אף אחד. לא ברמת ההתנהלות היומיומית שלנו, כי יש פה הרבה דו-קיום. יש הרבה פסטיבלים שיהודים וערבים מארגנים ביחד. ואני באמת מצטרף לתומר, מה שהוא אמר, שאנחנו חיים את חיינו. גם הוא שהוא בא לבקר אצלי בכפר גדלת, הוא חווה את החוויה האותנטית, וגם שאני הולך לארוחת שבת או לחגית. אז אנחנו משפחה אחת גדולה. נראה לי שאם אנחנו נוציא את הפוליטיקה ואת הלאומניות שכל הזמן מטפטפים אלינו לכל מיני מקומות, אנחנו נגלה שאנחנו בעצם אותו עם, אותם אנשים. אני חושב שחיפה, הדוגמה הכי טובה היא בקיום, אבל לפני כן היא הדוגמה לזה שאפשר. חיים פה חרדים, וחיים פה כיפה סרוגה, וחיים פה חילונים, וחיים פה ערבים, ונוצרים, ואורתודוקסים, וקתולים. וכולם חיים בשלום, עם תחבורה ציבורית בשבת, ועם שכונות חרדיות סגורות, מפרנסים אחד את השני, לא נותנים לאף אחד להרוס את זה. ומכאן תצא הבשורה. אז אפרופו בשורה, אתם מרגישים שיש תקווה שהסכסוך הזה ייפטר? אנחנו חיים את התקווה. אתה מסכים איתו? חיפה חיים את התקווה? כן. חסר לי שלא, ובהתחשב בזה שיש פה איזשהו סכסוך, אם הייתם שומעים שיש עכשיו התארגנות לטובת סולחה, שיוצאים יהודים וערבים כדי לעשות סולחה, הייתם מוכנים להשתתף גם? אני לא יודע מה זה סכסוך ומה זה סולחה, על איזה סכסוך אתה מדבר, כאילו, בין מי למי הסכסוך? סכסוך אומרים בין ממשלות, בין האנשים ברחוב, אין סכסוך. יש את הקיצוניים שנוסעים להליט. מה, אני עכשיו הולך פה למוכר פלאפל בגלל שהוא ערבי, אני מסוכסך איתו? על אוטומט? ממש לא. סכסוך הוא בין ממשלות, סכסוך אידיאולוגי, בטח לא בין אנשים, ובגלל זה גם אין צורך לעשות סולחה, כן, צריך להתקרב, צריך להכיר אחד את השני, צריך ללמוד את השפה הערבית, וצריך לדכא את הקיצוניים, זה הכל, מכל צד. סכסוך זה כותרת שאנחנו לא מתחברים אליה, והיא לא קשורה אליה, ממש לא. מה דעתך? זה נכון, ואני חושב שאני רק אוסיף שבאמת... להיות משלט וכל מה שהוא אומר צודק. שתומר אוהב להיות צודק בכל דבר שהוא אומר, אבל מעבר לזה, באמת באמת שאנחנו צריכים טיפה לפתוח את הראש יותר,
להוציא את הראש מהרזולוציה שמכוונים אותנו אליה. ואני כן חושב שיש איזו יד מכוונת, מסתרת או לא מסתרת, שהיא קצת לוקחת אותנו לכל מיני צדדים של לחשוב מה השוני בין האנשים, במקום לחשוב מה באמת מקרב בינינו. ואם נצליח לראות את הנקודה הזאת של מה שמחבר אותנו ביחד, שמה ייפטר ויגמר כל ה... קצת המון תקווה, אבל ככל שהסכסוך הזה שאנחנו מדברים עליו יכול להיגמר. מה אתה רואה בתור הדבר הזה שבאמת יהודים וערבים יכולים להזדהות איתו ולצאת איתו? עולה בני. ומה עם מישהו שהוא רגיש ללקטוז? מה יעשה? אוכל חומוס. לבנה זה בלי לקטוז. לבנה? כן. לקטוז? אוכל את זה עם כפית. לא, לקטוז זה פינה. סליחה, לבנה אני אמור להכיר את הכפים איתנו. אמרת לקטוז. אז כן, זה לא... לא, לבנה מחלב עזים, אין לי בעיה לזה לקטוז. הופה, פתרתי לך את הסכסוך הערבי-ישראלי. זה חלב עזים.